הערב בחדשות 20, המתווה שנתניהו מביא להצבעת השרים, סגר על 40 ערים בכל ערב בין 7 בערב ל-5 לפנות בוקר, והשבתת מערכת החינוך. ההפגנות בבלפור אתמול, השתוללות ברחובות, תיעוד מקומם. אמבולנס שהיה בדרכו לבית החולים עם יולדת נחסם במשך דקות ארוכות על ידי מפגינים, נדבר על זה בהמשך. שוב ניסיון פיגוע בשומרון, מחבל ניסה לדקור אנשי ביטחון וחוסל, וגם הישג דיפלומטי נוסף לישראל, קוסובו, המוסלמית וסרביה, יפתחו שגרירויות בירושלים. חדשות 20 מתחילים. אנחנו פותחים במלחמה על הקורונה. הממשלה, כך נראה, לא מצליחה להוביל מדיניות עקבית. כרגע נראה שהולכים לסגר לילי על 40 ערים, אבל גם זה לא מוחלט. הלל ביטון רוזן, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. לכאורה, כבר בצהריים היו אמורים להחליט על סגר בערים האדומות, אבל ההצבעה נדחתה. כן, אז מה שקרה ב-31 לשמיני עם פתיחת שנת הלימודים בערים אדומות, חוזר עכשיו על סגר כן או לא בערים האדומות. באמת ועדת השרים הייתה צריכה להתכנס היום ולאשר ששמונה ערים שמוגדרות כאדומות ביותר, אז הם באמת ייכנסו לסגר. במקום זאת, ליצמן, גפני ודרעי נקראים אל משרד ראש הממשלה, וביחד עם גמזו, שיחה שהייתה לא פשוטה, מחליטים ככל הנראה, אין על זה עדיין אישור סופי, שבאמת יטילו הגבלות יחסית חריגות על כ-40 ערים שמוגדרות אדומות. לפני זמן קצר ראש הממשלה נתניהו מפרסם... מה המשמעות אגב בעיניך של סגר לילי? כלומר, באיזה אופן זה מפחית אחוזי הדבקה? לג לרש... זה לא אמור להפחית נתוני הדבקה. תראה מכך אני גם יכול להגיד שגם סגר על 8 ערים וגם על 40 הוא לא מה שיפחית הדבקה. ביום השיא שהיה לנו 3,150 נדבקים, 2,600 מתוכם היו מחוץ למה שנקרא אזורי ההתפשטות. כל הזמן שאומרים האוכלוסייה החרדית והערבית הם ביחד 50% מסך הנדבקים, תשאלו את עצמכם לבד איפה ה-50% הנותרים. הקורונה כבר מזמן לא הפכה להיות נחלתם של אוכלוסייה כן. אחת. מדובר במגפה ארצית ואף עולמית. אנחנו בהמשך נדבר גם עם פרופסור מאוניברסיטת באר שבע, שחושב שהטיפול הוא לא מספיק נחוש, וגם עם ראש עיריית עמנואל, שמרגישים שהם מופלים. כמובן נעסוק בזה בהמשך בהרחבה, ואני עכשיו רוצה לעבור לתיעוד שאתה מביא אלינו, תיעוד מאוד מקומם לכאן למהדורה שלנו, על אמבולנס שנחסם אתמול בידי מפגינים. כן, זה תיעוד מקומם ומרתיח. קודם כל מדובר בתהלוכה לא חוקית שהתרחשה אתמול ברחוב יפו בירושלים. מאות מפגיני שמאל חסמו את הכביש. ביניהם היה גם חבר הכנסת יאיר גולן. הנה, אנחנו רואים אותו עכשיו כאן בתמונות. ועשה את מה שעשה, מדובר בתהלוכה לא חוקית. ואז בשיאה של התהלוכה, כמו שתכף ומיד אנחנו נראה, אמבולנס מדה שמפנה יולדת בסיכון גבוה מבית חולים אחד לשני בכדי לאפשר טיפול רפואי ובעצם להציל גם אותה וגם את העובר שנמצא ברחם שלה, מתעכב לפחות ב-10 דקות בפינוי בגלל אותם מפגינים. אנחנו... זה מה, הם לא שמו לב, זה קרה במקרה, היו המון אנשים והם לא הצליחו לזוז הצידה? אז קודם כל, כאשר אמבולנס מפנה חולה או כל אירוע מבצעי, מה שמוגדר על פי מד"א, מפעיל סירנות. יתרה מכך, על פי העדויות שאנחנו מקבלים, את שמשת האמבולנס חסמו אותם מפגיני שמאל באמצעות שלטים, ואף ביצעו תנועות מגונות לעבר הצוות הרפואי שישב בתוך האמבולנס. נראה רגע את השוטים של האמבולנס, בקונטרול יכולים להראות לנו? כן. אז זהו האמבולנס, שאני מבינה לא מצליח לעבור במשך דקות ארוכות. אגב, לפחות... אני רואה פה פריים לרגע, אני מניחה שאתה דיברת עם אנשי מדע ואימטת את הדברים. נכון, נכון, כמובן ממדע אישרו לנו את הדברים החמורים הללו. מפאת צנעת הפרט אנחנו לא יכולים לפרסם נתונים ופרטים נוספים על האירוע, mm-hmm. אבל כמובן אנחנו שוחחנו עם מדע שאישרו לנו את הפרטים. מדובר באירוע חמור, על פי הערכות,
של הזמנים שאנחנו קיבלנו, ועל פי התיעוד שיש ברשותנו, העיכוב של אותה יולדת, שנכון לכרגע אנחנו לא יודעים מה מצבה, התעכב לפחות בעשר דקות. מצטרף אלינו מוטי קסטל, ערוץ 20, שלום. שלום, שלום. ואתה מתעד הרבה בתוך ההפגנות. תספר לי קצת על האווירה שהייתה שם אתמול. דבר ראשון, אני חייב לציין שהמשטרה עצרה אתמול 12 מפרי סדר שהתעמתו עם השוטרים, משכו גדרות. גנבו גדרות ביום שישי, גם זה היה. נכון, והמשטרה העריכה היום את מעצרם של 5 מהחשודים הללו, למרות שאתמול בית המשפט השלום שחרר אותם. היום הערערו והמחוזי המשיך את המעצר שלהם עד מחר. הם התעמתו עם השוטרים, קראו לעברם קניות גנאי, חילות, זבלים, כל מיני כאלה, אנחנו יכולים לראות את זה גם. עכשיו, כשאני מסתובב שם עם האנשים בקהל ושואל אותם, על מה אתם בעצם מפגינים? אגב, יושבים צפוף, אני לא רואה מסכות. לפחות בפריים הזה לא ראיתי מסכות. נכון, הרבה מאוד אנשים בלי מסכות, הם גם אומרים, הקורונה היא פיקציה, אנחנו לא מאמינים בקורונה. אין אכיפה, אגב, על העניין הזה. עכשיו, כשאני מדבר עם המפגינים, אני שואל אותם למה אתם נמצאים פה, אז אני חייב לומר שזה באמת קבוצות שונות באוכלוסייה, יש הרבה מאוד אנשים שבאו... כן, אני עכשיו רואה שחלק כן עם מסכות. כן, קבוצות שונות. הם מדברים על הכיבוש, די למצור על עזה, הסבל של האנשים בעזה בגלל הסגר. כן, כלומר, אתה אומר, שוב, יש פה ערבוב של הפגנת שמאל, כמו שאנחנו היינו מדמיינים הפגנת שמאל, ללא קשר לא לקורונה ולא לנתניהו. נכון מאוד, וכשאני שואלת... שבאים בעצם להחליף את נתניהו הימני דרך ההפגנות האלה. נכון, וכשאני מדבר עם האנשים, אני שואל אותם, למה אתם נמצאים פה? אנחנו יכולים לראות את זה. דיברתי עם כמה מהמפגינים. כן, לא, אז זה כרגע אנחנו לא נוכל לראות. אז אם נצליח, בהמשך כמובן נביא את הדברים האלה. תודה רבה לך, מוטי קסטל. תודה. שכה. אנחנו לעניין הבא, זה שוב ניסיון פיגוע בשומרון, מחבל ניסה לדקור חיילים בכיכר אריאל ונוטרל. יפעת אריאלי כתבת ההתיישבות של ערוץ 20 עם הפרטים. הטרור הפלסטיני ביהודה ושומרון אינו פוסק לרגע. בצהריים שוב בצומת אריאל מחבל חמוש בסכין ניסה לדקור חיילת שמוצבת בעמדה במקום. נהג מסעית שעבר במקרה בצומת התגייס לסייע ופנה לשוטר שהיה במקום. הנהג ביקש ממנו לראות לעבר המחבל. לדבריו, השוטר נמנע מלראות. נהג המסעית לא ויתר והחל להדוף את המחבל ולהקות אותו. המחבל הצליח לברוח, כך הוא תועד נמלט במצלמות האבטחה. לאזור הגיעו כוחות גדולים של צבא ומשטרה, החל מרדף אחר המחבל, ותוך דקות ספורות הוא נתפס סמוך לגדר של שכונת בן יקר באריאל. כל האירוע צולם, כך תיעדתי את הרגע שבו פונה המחבל מהשטח. זה מחבל! זה מחבל שניסה להרוג את החיילת! לשמחתי הרבה, כוחות הביטחון, צבא, משטרה וגם הכוחות שלנו, של העיר, בסופו של דבר הצליחו ללכוד את המחבל הזה ולסגור את האירוע הזה. אני מקווה מאוד שהאירוע הזה לא יהפוך להיות משהו כאירוע שיחזור על עצמו. אני סומך על כוחות הביטחון, אני מעריך מאוד את מה שהם עשו, ואף אחד, אף אחד לא יצליח לנצח אותנו. אנחנו כאן, אנחנו נישאר כאן, ואנחנו נמשיך להיות כאן על הפעם ועל חמתם של כל מי שרוצה לבצע את הפיגועים האלה. אני קורא מכאן לראש הממשלה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, לא סתם, פעם אחר פעם בימים האחרונים יש כאן ניסיונות לפגע בתושבי השומרון ובחיילים שנמצאים בשומרון. כי הטרוריסטים של הרשות הפלסטינית מריחים את החולשה של הממשלה שלך. הם מריחים שאתה מפחד מהריבונות, הם מריחים שאתה מפחד מארצות הברית ולא עושה תנופת בנייה. והנה, הפיגועים חוזרים, פעם אחרי פעם. אני קורא לך ראש הממשלה, תלמד מהחיילות והחיילים כאן גבורה. תלמד מהם לעמוד מול האמריקאים, להגיד זו הארץ שלנו, אנחנו נבנה, וזה מה שייתן למפגעים והפחדנים של הרשות הפלסטינית להבין שאנחנו כאן ואנחנו לא נשבר. כן, והרמת הראש של הטרור לא קורית בחלל ריק, ובעוד הפלסטינאים מאבדים נקודות מבחינה מדינית, הם עדיין מתכנסים לכנס של ארגוני הטרור. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום. שלום, ערב טוב. ביום חמישי עורכים הפלסטינים את פגש המזכ"לים, שאלו למעשה ראשי ארגוני הטרור, הג'יהאד האסלאמי והחמאס ועוד גורמים מביירות, אבו מאזן, פתח וגורמים אחרים מרמאללה,
המטרה של הכנס לשלב כוחות ולנסח חזית מאבק פלסטינית אחידה בכל ההתפתחויות המדיניות. כמו שאמר ישמעאל הנייה, איום משולש, סיפוח, תוכנית המאה ונרמול היחסים. בעוד אבו מאזן מדבר על הצורך במאבק עממי ופיגוע הסכין שראינו, הפיגוע שראינו הבוקר, פיגועי הסכינים בעיקר, הם חלק מהמאבק העממי. בחמאס, בג'אד האסלאמי, דווקא לוקחים את זה הדוברים לאחר הכנס ומדברים על חובת המאבק המזוין בישראל. כדי לדבר על המאבק העממי ולהבין אותו, הנה אבס זקי, אחד מהאנשיו הקרובים של אבו מאזן, אומר רק אתמול בירדן, מאבק עממי, ישראל מוחלשת בגלל הקורונה, 100,000 איש נצור על כל ההתנחלויות. כן, אז ברוך, אני רוצה לשאול אותך, שאנחנו רואים את פסגת הטרור הזאת, ואנחנו מצד אחד מדווחים באופוריה על המקומות שבהם אנחנו מצליחים להגיע לנורמליזציה עם מדינות ערב, ומצד שני, אנחנו באמת רואים בזמן האחרון עלייה בניסיונות הפיגועים. האם אתה רואה קשר בין הדברים, או שאנחנו שוב מקבלים ממערכת הביטחון את האמירה של מפגעים יחידאים שהחליטו לעשות דין לעצמם? אין ספק שמאז הסכם השלום בין ישראל לאמירויות, רמת התקשורת אל מול ישראל, מה שמכונה ההסתה הטבעית, היא עלתה לאין שיעור. אפשר לראות את הדברים שאומרים ראשי הארגונים, אפשר לראות אנשי דת, גם במזרח ירושלים נאמרו דברים בצורך הזה, ואני חושב שזה נותן את הסימנים ברחוב הפלסטיני. אבל אותה פסגת טרור, כפי שאמר, היא מתקיימת בין רמאללה לביירות, כאשר הפלסטינים רושמים, וכך אומר לנו גורם בכיר מאוד ביום חמישי, נקודת השפל המדינית הנמוכה ביותר של הרשות, ההיתר של סעודיה לטוס בתחומיה, בחרן מאיימת על אבו מאזן, אם אתה תדרוש סעיף בליגה הערבית שאוסר לנרמל יחסים עם ישראל, אנחנו נשים סעיף נגדי אחר, אבו מאזן בהלם לא יאומן, שהרי דווקא בליגה הערבית הוא ניסה למנף אותה אל מול הסכמי הנרמול בין ישראל. גם מצרים מברכת, אפילו הקטרים מקדמים מדינה ברצועת עזה בניגוד לרצון של ההנהגה הפלסטינית. כל הדבר הזה, שלא לדבר על קוסובו, על סרביה, אומר הבוקר סער בריקת, ננתק איתם את היחסים. שואלים את סער בריקת, מול מי נשאר לך? אתה רוצה לנתק יחסים עם המצרים, עם הליגה הערבית, עכשיו עם קוסובו ועם סרביה? ניתקתם יחסים עם האמריקאים, לאן אתם הולכים? כן, אנחנו בהמשך נדבר איתך על, בתוך כל הדברים האלה, גם על תיק רצח ערפאת שנפתח, אבל זה כאמור בהמשך. מעלים אותו מהאוב. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חוזרים לענייני הקורונה ולמלחמת הגישות. מצד אחד יש מי שמציינים שהשנה אין עלייה בתמותה באופן כללי. מצד שני, יש שאומרים שאנחנו לא נערכים להתמודדות עם המגפה הזאת, כמו הערכות למלחמה של ממש. איתנו פרופסור דוב שוורץ, אוניברסיטת בן גוריון, לשעבר המדען הראשי של הוועדה לאנרגיה אטומית, ומייעץ לוועדת הקורונה. שלום. שלום לך, ערב טוב. אני מבינה שאתה מאוד מוטרד בעצם הקו שמוביל גמזו. תספר למה. המצב הוא מסובך. אנחנו, נכון שהתמותה בארץ לא גדולה יותר, אבל זה נובע מכיזוז של שני אפקטים. מצד אחד יש לנו כבר אלף מתים, אז השאלה איך לא רואים אלף מתים בלשכה לסטטיסטיקה, זה נובע מזה שמביאים הרבה פחות חולים לבתי חולים, והם פחות מתים בבתי חולים. מתי הם ימותו? בעוד חצי שנה, אני מדבר ממחלות אחרות, פחות מנתחים, פחות מביאים אותם, לכן אלה שהיו צריכים למות, עכשיו ימותו בעוד חצי שנה. זה כל הסיפור, אז אי אפשר להתגאות במצב הזה. בסוף השנה, כשנספור את מתינו, המספר יהיה באלף יותר, וזה המספר שיהיה. עכשיו, אני מתנגד לתוכנית של גמזו מסיבה פשוטה. אני חושב שמרגע שהוא נכנס לתפקיד, הוא נכנס עם איזשהו אידאה פיקס, אני קורא לזה הקונספציה, כמו שהיה לנו במלחמת יום כיפור, שאפשר יהיה להוריד ולטפל במגפה הזאת בלי סגר. זה היה הרעיון שלו, הוא בא ואמר את זה מהיום הראשון, אני אטפל בנושא בלי סגר. הביא את זה מאיכילוב, יש שם את פרופסור מטות ופרופסור שפרכר, הם החליטו שלא, הם למעשה כבר שבועיים לפני כן אמרו עוד דבר, אין בכלל גל שני. כן, אז עכשיו, השאלה אם ההערכות שלהם או ההחלטות שלהם מתבססות על נתונים, אולי שאתה לא מכיר או ש... אז מאחר ואני יושב איתם ואנחנו נמצאים באותם צוותים, אז אני מסתכל על המספרים ואני יודע את המספרים, זה לא שהם הערכות אחרות, הערכות הן אותו דבר, אבל מה הם לא מביאים בחשבון? אני אגיד שני דברים שהם לא מביאים בחשבון, כי זה לא כתוב במספרים. אחד,
זה שאנחנו נמצאים עכשיו במצב כל כך רגיש, אני נתתי דימוי לזה, את בטח היית פעם במגדל אייפל, נכון? כן. אז תלכי במגדל אייפל, לנוטרדם על חבל דק עם עיניים עצומות, בנוסף לזה שכחו להגיד לנו שנוטרדם נשרף. זה המצב שלנו, לכן עלינו ל-3,000, ואנחנו גדלים בקצב כזה, שבחודש האחרון, רק בחודש האחרון, כמות האנשים שנעשו חולים קשים, היא בערך 150 יותר מה שהיה לפני חודש, וכמות המתים הם ב-300 יותר. זאת אומרת, זה ברור לגמרי שאנחנו נמצאים בשלב שתוך שבועיים, שלושה, אנחנו מגיעים למצב קצה. עכשיו, כיוון שאנחנו מדברים על ערים אדומות, ומדברים בעיקר על ערים חרדיות וערביות, וגם גמזו דיבר על כ-50% תחלואה שמגיעים מהחברות האלה, אז יש איזו תחושה במגזרים האחרים שהקורונה היא מחלה של חרדים ושל ערבים. אתה רוצה להתייחס לזה? את קודם כל צודקת לגמרי. אני חושב שהמדינה שלנו קטנה מספיק בשביל שכל המדורות לג בעומר האלה כבר יתאחדו יחד ואין כבר שום הבדל. אני גר בנגב, אני רואה מה קורה בנתיבות, אני רואה מה קורה בקיבוץ של הבת שלי, בכפר עזה, זה אותו דבר. זה פשוט אחד מביא לשני. אני חושב שנכון, במגזר הערבי יש לנו בעיה אחת גדולה, וזה החתונות. זה חתונות, וצריך לסגור את זה. ראשי הערים שם אומרים, תטילו עלינו סגר משבע בערב, לא יהיו חתונות. ואותו דבר עכשיו, במגזר החרדי, יש לנו את הבעיה הכי גדולה, וזה הישיבות. ששם הרבנים הראשיים שלהם אומרים להם, אל תלכו לבדיקות. שם יש קנץ, ממש קנץ של הדבקות, את שני אלה צריך לפתור, אבל זה לא הופך להיות בעיה שהיא לא שייכת לשאר הציבור. שאר הציבור צריך להיות ער מאוד, שזה יגיע אליו בדרך כזו או בדרך אחרת, יגיע אליו. ולכן איפה הבעיה שלנו? אני אגיד מתי זה יגיע אלינו בצורה הכי קשה. כן. אנחנו נמצאים במצב שאם נחליט שאנחנו עושים את הסגר לא עכשיו, לא מחר בבוקר, אלא רק בעוד שבועיים שלושה, אז מה שיקרה, נצא ממנו, נניח שנעשה את הסגר, ברור שצריך סגר. אפילו אני אגיד, אתמול הייתה לי שיחה עם אריה דרי, ארוכה מאוד עם הרב דרי, אז אמרתי לו, אפילו להתפלל כבר לא יעזור, ממש להתפלל לא יעזור. אבל מתי נגמור את זה? נגמור את זה באמצע אוקטובר, ואת צריכה לדעת, אני מניח שאת אימא לילדים, נכון? כן, הרבה דברים אתה יודע עליי מהשיחה הזאת, כן. לא, כשהלכת לכנסת, אז אמרו שיש לך 4 ילדים. שישה. מה? שישה, עוד יותר טוב, אז אפרוע כבר עובד. אז אני אגיד על זה אבל מילה. באמצע אוקטובר, לקראת סוף אוקטובר, מתחיל השפעת. עכשיו בואי נראה מה קורה בשפעת. שפעת זה לא בחורף, זה בסתיו. מה קורה בשפעת? תלכי שני ילדים יחד לרופא, שני משתעלים, והרופא תגיד, אני לא יודעת אם יש לו קורונה או יש לו שפעת. 24 שעות אחרי זה היא תדע, בינתיים כולם ידביקו את כולם. זה כמובן אירוע תיאורטי שלא יקרה אצלנו בבית, חשוב לציין. הכל בסדר, בואי ניקח את זה, לך יש רק 6, לי יש 8 נכדים, ניקח את זה על הנכדים שלי. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים גם הערכות של מומחים אחרים, אתה יודע, אנחנו קטנים, לא מבינים בעצמנו, שאומרים שבישראל יש כבר חיסון עדרי, שאם היו עושים הרבה בדיקות לכולנו, היו רואים שכבר יש לנו את הנוגדנים, או אחרים שאומרים, כיוון שבישראל יש כל כך הרבה בדיקות, אז אנחנו נהיים מדינה אדומה, במקומות אחרים לא בודקים באחוזים שבודקים אצלנו. אני אגיד לך את עצתי אלייך ועצתי לעצמי. אל תבני על זה. זה לופטגשפטן בחזקת לופטגשפטן, אני לא אומר שזה לא נכון. אין הוכחה שזה לא נכון, אבל המספרים כל כך רחוקים. לנו יש עכשיו כמה אחוזים של תחלואה. כדי להיות בכלל בחיסון נדרי, צריך להיות בעשרות אחוזים. אז יש כאלה אומרים 20, ויש כאלה אומרים 50, זה בכלל לא חשוב. זה פי 10 יותר. בשביל להיות בפי 10 יותר, עד אז ימותו לנו, יהיו חולים קשים, עשרות אלפים, וימותו לנו אלפים. זה אין בעיה. אז מה אומרים לנו? אומרים לנו, לא נורא, המבוגרים ימותו. אז אני מבוגר בן 72, לא רוצה למות. אני יכול לעשות. עד 120. אפשר לעשות בדיקות רוחב באופן המוני של ההתנגדות של הגוף למחלה, של נוגדנים? אני אגיד שני דברים, ושאלה מצוינת. יש שתי סוגי בדיקות. אחת זה הבדיקה של ה-PCR שעושים לנו עם המטוש,
היא טובה רק לדבר אחד, האם עכשיו אתה חולה או לא, לחמישה ימים. כן. לכן במקומות שהם בעייתיים, ניקח דוגמה בחברת חשמל, שיש שם רק 12 אנשים שיודעים להפעיל את כל הרשת חשמל שלנו, אפשר לעשות את זה, עושים כל חמישה ימים בדיקה, לכל בן אדם כל חמישה ימים, זה מדהים לגמרי, כל אחד מה-12 עובר בדיקה, אותו דבר לטייסים, ואותו דבר לצוללנים שלנו, ברור שבמקצועות כאלה אפשר רק לדעת מהבדיקה הזאת, האם עכשיו אתה חולה או לא, אז זה לא נותן את התשובה למה שאת רוצה. נכון. אבל יש בדיקה נוספת, שנקראת בדיקת סרולוגית, mm-hmm. שהיא יותר בדיקת נוגדנים, הבדיקה הזאת אף רופא אני אומר, ואני לא רופא, אני רק פרופסור לפיזיקה, אף רופא לא מוכן לחתום שאם קיבלת תשובה שזה שלילי או חיובי, לכן אתה זכאי או חייב, אלא זה נותן איזשהו קשר אולי או לא, mm-hmm. לא מוכנים לחתום. למשל... כלומר, הבדיקות הסרולוגיות לוידו נוגדנים בדם הן לא אמינות. נכון, אני לא אומר לא אמינות, עוד לא ברור מה הקשר, יש הבדל בין אמינות ובין mm-hmm. הקשר. Mm-hmm. למשל, הציעו, בוא נעשה בדיקה סרולוגית בשדה תעופה, ואז אנשים יכולים לחצי שנה לנסוע. כן. אף רופא לא מוכן לחתום על זה, ובצדק. אני חקרתי את הנושא בתור לתשאל את האנשים. כן. אז מה הם אומרים? אנחנו צריכים... זה נראה ככה, אבל אנחנו לא יודעים. אנחנו צריכים לסיים, אז במשפט, מה אתה חושב ומה אתה ממליץ ל... בוא ניקח את ראש הממשלה כמוביל מדיניות לעשות. סגרים בערבים, זה מה שיפתור את הבעיה? מה לעשות? סגר בערבים? אני אגיד בזהירות מה שהיום העברתי לראש הממשלה, חוות דעת אישית שלי, mm-hmm. לפני שבועיים, והיום חידדתי אותה עוד יותר. אוקיי. Okay. אנחנו חייבים לעשות סגר כולל על כולם, ממחר, היום בלילה. לעשות את זה, עכשיו כמובן, סגר כולל, מה זה כולל? יש תמיד שואלים מה, לצאת לעבודה, להרוויח כסף, בסדר. לא בילוי, לא, שום דבר אחר, בסוף שבוע לא לצאת, בערבים לא לצאת, 3-4 שבועות, זה הזמן שאנחנו צריכים לסגור את הפרשה הזאת. עשינו את זה פעם אחת, בחודש מרץ עשינו את זה, הגענו לפסח נקיים. Mm-hmm. שטויות עשינו אחרי זה. למה שטויות? כי נתנו לאנשים, אמר ראש הממשלה, כן. לצערנו, תלכו לעשות חיים, זה מה שהוא אמר לנו. כן. אז לא את ולא אני, לילדים שלנו ולנכדים שלי, לא ניתן להם יותר לעשות את השטות הזאת. לכן אני אומר, קודם כל ראש הממשלה, ולצערי, אני אומר לצערי, אני יודע מה היה היום בדיון, כי הייתי על הקו כל הזמן, הוא מפחד שגמזו יתפטר. אז התשובה, גמזו תתפטר. יביאו את ברבש וברבש יעשה את זה טוב. אין ברירה. זה כמו צבא וכמו מלחמה. כן. את צבא יותר, אבל מה שקרה ביום כיפור, כשפספסו ביומיים הראשונים גורודיש את זה, כן. הזיזו את הצידה והביאו את חיים ברלב לנהל כן. את המחנה. אוקיי, כבר החליפו כמה רמטכ"לים לסיפור הזה. פרופסור דוב שוורץ, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. גם לך, ושנהיה בריאים, ושתהיה שנה טובה. אמן, בריאות טובה, שנה טובה. בפיקוד העורף מתכוננים לסגר בערים האדומות, ואיתנו מפקד מחוז ירושלים והמרכז בפיקוד העורף, אלוף משנה איתי לוי, שלום. שלום, ערב טוב. אז אם מתחילים סגר, לילי או לא לילי, אני מבינה שפיקוד העורף נכנס לתמונה, כיוון שהמשטרה לבדה לא יכולה לאכוף את הכללים. בהחלט, שרה, בדיוק כמו שאמרת, פיקוד העורף הוא לא נכנס לתמונה, הוא כבר מעל חצי שנה בתוך התמונה, ואם לדייק, הוא נמצא כל הזמן עם הרשויות בימי שגרה, אבל חשוב להגיד שבטח בימים האחרונים, לקראת פרסום הצבע של הרשויות על פי מודל הרמזור, פיקוד העורף נערך בצורה מלאה לתת את המענה שנדרש לרשויות, כמובן בהרבה מאוד היבטים, גם בהסברה שהיא הסברה ממוקדת לאוכלוסייה ומותאמת, ואני אוכל אחרי זה להרחיב ולתת דוגמאות, גם באפשרויות כמובן של דיגום, שזה אומר יותר בדיקות, כדי לדעת בדיוק איפה יש לנו בעיה ולגדוע את שרשרת כן. ההדבקה. Mm-hmm. ודבר אחרון שאני חושב שהוא מאוד מאוד קריטי, זה שהרחבנו את כמות המתשאלים, ואנחנו היום יודעים לסייע למשרד הבריאות, גם לבצע למעשה את החקירות האפידמיולוגיות. שבשביל זה הייתם צריכים ורסטיליות מאוד גדולה, גמישות מאוד גדולה לפיקוד העורף, ואני מניחה שהטול של פיקוד העורף לא לקח בחשבון התנהלות מול מגפה. אבל אני רוצה עוד לפני כן לחזור איתך לענייני האכיפה. אתם תיקחו חיילים של פיקוד העורף שיסתובבו ויאכפו משהו שאמור להיות משימת שיטור? אז ההגדרה שלך והפרדה שלך גם בשאלה היא מדויקת. אני רוצה לומר שהאכיפה עושה משטרה. פיקוד העורף עושה בעיקר הסברה ממוקדת mm-hmm. ועושה הדרכה, שהיא לא פחות חשובה, למדנו את זה גם ממחקרים, ואנחנו רואים עד כמה זה תורם ועושה. וגם ראינו את זה בסגר הראשון. נכון.
ובעצם זה מה שחיילי פיקוד העורף עושים. חיילים שיתגברו משטרה, זה חיילים שבעיקר יעשו, יעמדו במחסומים ויתגברו, אבל לא ממש יאכפו את הנחיות משרד הבריאות. מה למדתם מהגל הראשון לגבי האפשרות להסביר את עצמכם והחשיבות של זה כדי שישמרו הכללים? אנחנו יודעים, צריך להגיד את זה, שבגל הראשון באמת טיפה מאוחר, אבל מיד הייתה משמעת מאוד מאוד נוקשה, ועכשיו כשיש משבר אמון אל מול הנהגת מערכת הבריאות, זה הולך להיות הרבה יותר מסובך. נכון, ראשית, באמת, בגל הראשון, באמת הציבור היה יותר ממושמע, אני חושב שהוא גם פחד יותר, כי מהלא נודע, ואני חושב שהתרגלנו לחיות בצל הקורונה, או ביחד עם הקורונה כחלק מהנוף. יחד עם זאת, את שואלת מה למדנו? למדנו המון. יש לנו ניסיון אדיר. אני אתן דוגמה על הסברה ממוקדת שהצליחה לנו בשכונות כאן בירושלים, ברמות ובתל נוף. כאשר הבנו שלא מסתערים עם חיילים ברחובות, ומה שנכון זה לעשות ההכנה, שמדברים לצורך העניין עם הרשות, ולאחר מכן מגיעים למובילי דעת קהל ורבנים ועושים שיחות איתם. הם מכינים את השטח ואומרים, ישמעו לפיקוד העורף, זה בעיקר בא לעשות הדרכה והסברה, ורק לאחר מכן מגיעים לכל בניין ונותנים לו את המענה ומדריכים אותם איך לעשות את זה, ומגיעים למוקדי התפרצות הספציפיים, אז אנחנו מצליחים להגיע במדויק למקומות שאנחנו צריכים, וגם קשובים לנו הרבה יותר. וזה עבד בצורה מדהימה בשתי השכונות האלה. כן, זה מעניין שאתה מציין שכונות חרדיות, אני מניחה שגם בערים ערביות יהיו אנשי פיקוד העורף, כי אלה הערים האדומות, למרות שאנחנו שוב, נגיד את זה במהלך התוכנית הזאת, 50% תחלואה הם לא חרדים ולא ערבים, כך שחברים יישמרו לכם, אבל החיכוך בין חיילים לובשי מדים לבין האוכלוסייה הערבית או החרדית להבדיל, אני מניחה שהוא לא מאוד פשוט. הוא לא מאוד פשוט, אבל חשוב לי להגיד על אף המורכבות, הכל תלוי, רשום לי על הלוח בגדול משפט במשרד, שאני אומר, אנשים מחפשים, בונים יותר מדי חומות, עסוקים בבניית חומות ופחות במציאת קשרים. אני חושב שבדיוק למקום הזה פיקוד העורף ולובש צבא, לובש מדהים שהוא צבא והוא ממלכתי, נכנס ועושה את ההסברה בצורה הרבה יותר טובה, ובאמת מקרים קיצוניים יש בכל חברה, שאלו אותי, שרה, בפעם הראשונה, רגע, זרקו לכם אבנים במאה שערים שם, לא, אז אי אפשר לא לקחת מקרה זה, אחד כזה, לא, ולהשליך עליו, הפוך אני אומר. לחלוטין. קיבלו אותנו בחום ובאהבה ובחיבוק, ואמרו תודה, ונוצר פה חיבור של שנים ושום, כן, ורוב הזדמנות האמת גדולה. האמת שאפשר היה לראות שבאמת, כמו שאתה אומר, הזדמנות גדולה לקשר ולשיח ולכבוד הדדי, וזה מאוד מאוד חשוב, ואני מבינה גם שפיקוד העורף מתכלל עבודות של המגזר השלישי, של עמותות שמבקשות לסייע, אבל אנחנו נשמור את זה לשיחה אחרת. תודה רבה, אלוף משנה איתי לוי. תודה. אנחנו עכשיו עם אליהו גפני, ראש עיריית עמנואל, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אני מבינה שאתם אחת מהערים האדומות, מאיפה שמעת על ההכרזה של עמנואל כעיר אדומה? מי אמר שאנחנו אדומים? אנחנו כל פעם שומעים משהו אחר. אוקיי. יום שישי חצי אדום, היום אולי אדום. הבלבול שולט פה במדינה, חוץ מפיקוד העורף, שאין לי מילה רעה עליהם. כן. אז כרגע נכון לרגע זה, כראש רשות, אין לך מושג אם אתם בתוך 40 הערים האדומות או לא? ממש כך. אתה שותף למכתב התקיף שהוגש לראש הממשלה היום? פנו אליי כראש רשות, אמרתי שאם כל החברים יחתמו, אני אחתום. מה יש בו לטובת מי שלא עקב? זעם של הציבור. אנחנו ראשי רשויות, אנחנו רוצים לעבוד עם הרשויות, אנחנו מחויבים לכך, אנחנו מנהלים את האירוע. הבעיה היא שהזעם עולה מן הציבור, ובצדק, יש פה טענות מאוד מאוד קשות. יש פה מצב שכביכול חיכו לחגים שלנו. אפשר לחשוב שאנחנו מפעלים רק על עצמנו, אנחנו מפעלים על כל עם ישראל. למה לא עשו את זה בחופשה? ביולי, אוגוסט, לא רוצו לסגור בריכות, ימים, הופעות, מה קרה פתאום? מה קורה שב-11 וחצי בלילה, אור לראשון לספטמבר, פתאום יש הפתעה. פעם בשנה יודעים שיש ראשון לספטמבר, ילדים עומדים עם התיקים, מחכים להם, כבר מכינים להם את הסנדוויץ'ים, את כל מה שצריך, אני רואה את זה על הילדה שלי, אני בלילה מתהפך כי אני לא יודע מה אני עושה מחר, ואני מסתכל על הילדה שלי שנמה את שנתה בכזה רוגע, ואני לא יודע איך לספר לה שמחר אין גן. כן, אז אני מה, מנסה... מה, ילדים לסקי תפוחי אדמה? אני מנסה להבין אם יש גורם שמפלה אתכם לרעה. אנחנו באמת לא יודעים. אנחנו לא מבינים מה שקורה פה.
אתה חושב שיש בן אדם אחד, קבוצה מסוימת, איך זה קורה? יש איזה סוג כזה שאומר בכל מקום, בכל פרמטר, חרדים וערבים. אתם מכירים את זה? במשרד החינוך אנחנו יושבים במוכר שאינו רשמי ליד הערבים? באספה של ראשי רשויות אצל שר הביטחון ושר הפנים, וכל מי שהיה שם עם רוני גמזו, אתם יודעים שרוב אלה שישבו שם היו חרדים וערבים? אז בעצם אתה אומר, אתם האחר, ולכן קל בעצם להפיל עליכם את ההדבקה? אני לא צריך לומר את זה, נראה לי שאתם תקשורת ואתם רואים את התמונות בעצמכם. אבל אולי, אם נתוני ההדבקה באמת בחברה החרדית והערבית... מעט מאוד. רגע, מעט... אם הם יותר גבוהים בגלל שיש יותר לא. צפיפות בבתים ומשפחות גדולות יותר, אז אולי אתה צריך לרצות שיהיה סגר ושיעזרו אז... לכם לצמצם את רמת ההדבקה בגלל שאתה רוצה להוריד את התחלואה. בבקשה, תכניסו לפרמטר. נושא של ראשי אב. אני נדבקתי. אני הבן שלי הביא את זה מהלימודים שלו בבני ברק. מסרתי את נפשי, אמרתי לבן שלי, תתאמץ, תיסע, ניקח סיכון, הביא לנו את זה הביתה. באותו רגע, 7 נפשות באמנואל עלו. עכשיו, כמה החולים באמנואל? 7 נפשות, זה שליש מהחולים. זה ככה, זה המדד. עכשיו, תסתכלו על זה בתור גדולה. אנחנו נלחמים למרות כל הקושי, למרות הצפיפות, למרות שאנחנו נמצאים ב... ב, ב לא, ב, אבל ב... לא הצלחתי להבין את הדוגמה שנתת, איך היא, דווקא מה שאתה אומר, זה מחזק את מה שאני אומרת, כיוון שכשבן אדם אחד חולה בבית, שיש בו 8 נפשות, אז הסיכוי שהם לא ידבקו, הוא נמוך יותר, לעומת נניח מישהו בתל אביב שחי לבד, והוא, סתם אני לוקחת את זה בתור קלישאה. ולכן אולי אין ברירה, ואם אתה רוצה גם, אני מניחה שאתה רוצה לצמצם את רמת התחלואה, אז צריך צעדים יותר קשים. אם אחד אצלנו שווה 5, לא יודע, נעשה איזה מחשבון, תחלקו את זה. אם יש לנו 20-25 חולים, זה אומר 5 משפחות. אבל עדיין יש אותו מספר חולים. זו הבקשה הפשוטה שלנו. אבל המספר החולים הוא גבוה, המספר חולים גבוה, זה לא טוב, אתה לא רוצה שיהיו הרבה חולים. אתה לא יכול לספור 5 כאחד. אם אנחנו שומרים על הנחיות ויוצאים למלונית או שומרים על בידוד, ואני אומר בסוגריים, ואם לא, אז תבואו ותבדקו את זה. אני אומר על המוסדות חינוך למשל, אל תסגרו קולקטיבית כל המוסדות חינוך. תבואו, תבדקו. משרד החינוך יודע לבדוק לנו בדיוק אם יש לנו מספיק מטרים לתלמיד, ואם יש מספיק סניטריה וכל מה שצריך, פתאום פה לא יודעים לבדוק. תבואו, תבדקו אם המוסד פעיל, אם הוא ושומר על ההנחיות, אם הוא שומר על ההנחיות, תשמרו עליו, חבל. הילדים האלה שלא ילמדו במוסד, אתם יודעים משהו הם יעשו? במקום להדביק את הילדים חלילה, כן? אם יש ילד שהוא חיובי וידביק את הכיתה שלו, הוא ידביק 10 אנשים במקום. הוא יסתובב בסופרמרקט וילך לקופת חולים, מטפס על העצים, אבל מר גפני, אני רוצה להבין. מבחינתך זה בסדר שיש בתי אב שחולים והם יסגרו בתוך עצמם ולא ידביקו בתי אב אחרים? כי אני רואה את זה אחרת, ותתקן אותי אם אני טועה, ברגע שחמישה או 7 או 8 בני משפחה חולים, הם חולים. כלומר, הסכנה שזה חס וחלילה יחמיר היא סכנה שדיברנו עליה לפני דקות ספורות. אליהו גפני, דוגמה אישית. הבן שלי הבין שהוא לא מריח. הלכנו כולנו להיבדק. כן. יומיים אחרי זה היינו בכינר, היינו שם 10-12 יום, חזרנו בריאים. אני היום יודע עכשיו לתת דוגמה לתושבים שלי. אנחנו מחזקים את זה מדוגמה. אוקיי. אני יכול גם כן ללכת לחולים. כן. יש לי פחות פחד, פחות חשש. חבר'ה, אם שומרים, שומרים, תבדקו. כן. שמה אני, יש לכם? לסיום, יש לכם כלים לזה. עד כמה לדעתך בני העיר שלך יענו להוראות החדשות? אוי, זה יהיה קשה, זה חגים, זה נשמע טפה של הציבור החרדי, התפילות, המסורת, תקיעת שופר, יום כיפור מי מדבר, סוכה, איפה נעשה סוכה? בחדר האטום? לא, סוכה זה טוב, זה בשטח הפתוח. טוב, אנחנו כנראה נצטרך לא לדבר שוב. אליהו גפני, ראש עיריית עמנואל, תודה רבה שהיית איתנו. הרבה בריאות ושנה הרבה יותר טובה, חייבים בחוץ. שנה טובה, תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו עם פרשייה מפתיעה, תיק רצח ערפאת נפתח שוב, זאת כחלק ממאבקי הכוח ברשות הפלסטינית שמחריפים איתנו שוב ברוך ידיד,
ערב טוב. ערב טוב. מה קרה פתאום? אז אכן, סוהא ערפאת, אלמנתו של יאסר ערפאת, ממשיכה בסדרת הראיונות, והנה היא אומרת לערוץ אל-ערבייה שבקרוב בית הדין האירופאי לזכות אדם יפתח מחדש את תיק רצח ערפאת, והיא מאיימת שמידע מביך, מסוכן וחדש עלול להיחשף. היא גם רומזת שהדבר יביך מאוד את ההנהגה הפלסטינית. צריך לומר שהיא באחרונה טוענת שסביב אבו מאזן קיימים הרבה מאוד סודות שביכולתה לחשוף, והיא מתכוונת לעשות את זה. למה? מה היא רוצה? בזמן שברשות הפלסטינית, בחודשים האחרונים, עולות הטענות שאבו מאזן מנסה לפתוח את החקירה מחדש כדי למצוא אקדח מאשר נגד מוחמד דחלן, סוהא ערפאת מנסה כרגע לאיים באמירה נגדית, והיא למעשה אומרת שהמידע שייחשף, ויש לה מידע למחביר, מן הסתם גם יאיים על האנשים שסביב אבו מאזן. ובאיזה אינטרס היא רוצה להגן על דחלן? לא בטוח שדווקא כוונתה להגן על דחלן, לסוהא ערפאת חשבון ארוך מאוד עם הרשות הפלסטינית, אבל בזמן שאנחנו מבינים שבתוך הרשות גם תיק רצח ערפאת משמש כעת בין נאמניו של אבו מאזן לבית מתנגדיו, הנה סוהא ערפאת בא ושופכת על זה אור. צריך לומר שב-2016 אמר אבו מאזן, בקרוב אפתיע אתכם, אני יודע מי מאחורי. הוא הזמינה קצין מאוד בכיר, תאופיק טיראווי, לחקור את הרצח, אלא שטיראווי לא סיפק את רצון של אבו מאזן, לא הציג לו את האקדח המעשן, ועל פי טענות שאנחנו שומעים מגורמים בפתח, אבו מאזן הורה באחרונה לאדם אחר, ג'יבל רג'וב שמו, מיודענו, לחקור בפרשה, ובלבד שימצא האקדח המעשן נגד מוחמד דחלן. עוד נגיד שב-2012 צוות שוויצרי דוגם את קברו של ערפאת ומוצא שם שרידי פולוניום, זה חומר שכבר שימש בעבר למשל לחסל מרגלים רוסים. צריך לומר שבעוד שבאשף הקונספירציה שם ישראל מאחורי הרצח עדיין תופסת לא מעט כותרות, הרי שאבו מאזן בשנים האחרונות נזהר מלפנות אצבע מאשימה כלפי ישראל. אבל הנה משבר המנהיגות שאבו מאזן אחראי לו, מאבקי הכוח, גם את תיק רצח ערפאת הם לא מהססים להוציא מהאוב, ובלבד שניתן יהיה לסגור חשבונות. עד כמה זה מעניין את הציבור? את הציבור הפלסטיני, סוהא ערפאת, מעניינת מאוד. זה קצת כמו תיק רדה אצלנו, שלא משנה מה יהיה, זה יתפוס כותרות? אני חושב שהרבה יותר, משום שהרעיונות של סוהא ערפאת, והדברים שנאמרו נגדה בהמשך על ידי אנשי הפתח, תפסו למעשה כותרות גם ברשתות, גם בתקשורת, ברמלה זה הפך לשיחת היום, משום שמה שקורה בעזבונות של ערפאת, מה שקרה מאז שערפאת ב-2004 אמת, נותר בגדר תעלומה ברשות הפלסטינית, תמיד לקראת נובמבר, ערפאת מת ב-11/11/2004, תמיד לקראת נובמבר הנושא הזה צץ מחדש, אבל הפעם כאשר הוא מגיע מסוהא ערפאת וכולל פנימה את דחלן ואת טיראווי ואת ג'יבריל רג'וב, זה למעשה מכניס לפלסטינים לסחרחורת. איפה יושבת סוהא ערפאת היום? היא בדרך כלל נמצאת במלטה, משם היא מדברת, היא לעתים גם עוברת לצרפת. אגב, מעניין לומר, מצטלמת, יוצאת לציבור? היא פחות נראית בציבור. בראיונות האחרונים שהיא העניקה גם לתאגיד, היא הסכימה להעניק ראיון, היא עושה את זה בדרך כלל בשיחות טלפון. צריך לומר שברשות הפלסטינית רותחים על סוהא ערפאת, שגם תומכת בהסכם השלום בין ישראל לאמירויות, מה שהעלה מחדש את מאבקי הכוח. מעניין, כרגיל. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. אנחנו עכשיו להישג הדיפלומטי, קוסובו וסרביה יפתחו שגרירויות בירושלים, ואיתנו מיכאל דורון, איש עסקים ישראלי שנמצא בקוסובו, שלום. שלום, ערב טוב ופרישטינה. ערב טוב, אז אנחנו, קודם כל זה התקבל די בהפתעה כאן בישראל, כיוון שהכל החל בעצם בהסכם כלכלי בין קוסובו לסרביה. אני חייב להגיד שגם פה זה התקבל בהפתעה. כמובן השיח ודברים והמסע ומתן בין קוסובו וסרביה זה המדורה המרכזית פה בשבוע האחרון. יום שישי לשמחתנו, גם לשמחת ישראל, ובטח לשמחת האנשים פה בקוסובו, קיבלנו את הבשורות המסמכות מוושינגטון. לדעתי זה הישג גדול גם לדיפלומטיה הישראלית. וגם זה עוד מדינה שתכיר בנו ובירושלים, כבירה שלנו. כמי שנמצא שם הרבה שנים, עד כמה אנחנו בכלל עניינו אותם, או שזה פשוט היה תוך כדי האינטרסים האמריקנים בבלקן? קוסובו וישראל יש קשר ארוך שנים. אמנם לא הכרנו אותם, לא הכרנו בהם, וזה תמיד קצת דגדג להם ביחסים של אנשי העסקים שנמצאים פה. אבל יש פה קהילה יהודית,
יש פה כ-50-60 יהודים בטינה ועוד 50-60 בעיר השנייה הכי גדולה. אז מעבר לקהילה היהודית, האנשים הקוסובואים, שכמו שנאמר כמה פעמים, הם מוסלמים, מרגישים מאוד מאוד קשורים אלינו. ההכרה של ישראל בקוסובו זה משהו שמאוד היה חשוב להם. וכולם מאוד שמחים. זה עם כל החבר'ה בפייסבוק, כל החבר'ה בעיתונים, ברדיו, בחדשות, מדברים, כמעט כמו שמדברים על ההסכם עם סרביה, מדברים על ההכרה של ישראל. מעניין מאוד, ואנחנו יודעים שההיסטוריה שם עקובה מדם ואלימות. מה אתה יכול להגיד עכשיו על על מה שקורה בבלקן? הבלקן הוא מקום לא פשוט, כולם זוכרים, או רובנו זוכרים מה היה ב-99, ב-2000, כן. במלחמה בין סרביה לקוסובו. הם הכריזו עצמאות ב-2008, אני הגעתי לפה ב-2007, ומאז המדינה בגרף עלייה מאוד מאוד גדול. הם מחכים לישראלים, מחכים להשקעות. הקשר שלהם איתנו, זה עוד בתחיל ממלחמת העולם השנייה, שהקוסובאים למעשה הם אלבנים, והאלבנים, מי שיודע או לא יודע, הצילו את כל היהודים בזמן מלחמת העולם השנייה. הם מאוד גאים בזה, הם מדברים על זה ומספרים על זה, והם גם זוכרים שב-99 ישראל שלחה נציגים וקיבלה פליטים מקוסובו, כן. והיו רופאים ישראלים שחיכו להם במקדוניה, אז זה חדשות טובות. והדלת פה פתוחה, גם לפני ההסכם וגם אחרי ההסכם. כן, יפה, ואני מניחה שאתה בטח כבר מתגעגע לביקור בארץ, אבל בשביל זה נצטרך לחכות לתום הקורונה. מיכאל דורון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך ותודה לצופים. ערב טוב, אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שלום למני אבן ישראל שטיינזלץ, בנו טוב. של הרב עדין שטיינזלץ, זיכרונו לברכה, היום זה ה-30 כן. לפטירתו, ואנחנו חשבנו שאנחנו רוצים רגע לעצור ולזכור במתיקות את הזיכרון שלו, וכשמדברים על אביך, אפשר לדבר על דמות מאוד מאוד מיוחדת, שידעה לשלב, אני חושבת, הרבה מאוד עולמות, הרבה מאוד כן. קשת של גם... אופעים, נכון? היה בו המון המון צבעים. המון גוונים, המון צבעים, המון... אני חושב שזה הדבר הכי יפה. אני אמרתי, יש לי זיכרון ילדות שחזר על עצמו עשרות פעמים. זאת אומרת, זיכרון ילדות שאני יכול לשים אותו, והוא חזר על עצמו שוב ושוב ושוב. הייתי קם באמצע לילה, ישן רע, כל חיי. והתקמתי, שתיים בלילה, ילדים קטנים הולכים, מטבח, שירותים. אבא יושב בסלון, סלון המיתולוגי, עם גמרה פתוחה, לפי דעתי זה הגמרה, פייפ וסיינס פיקשן, ומדע בדיוני. עכשיו, אתה מגיל מאוד צעיר, הבנת שזה העולם, שצריך, המסר היה פשוט, שצריך לחבר באמת את כל האופנים שיש לנו, את כל הדברים, כל הגוונים. אתה חושב שזה החידוש שלו? כלומר, היקף העבודה שלו היה באמת, אי אפשר לאמוד אותו. כן. מבחינת מספרי הספרים, התרגומים, תחומי העניין בתוך היהדות, באמת זה, אי אפשר לאמוד את זה. תודה. אבל ההיקף, אני לא יודעת אם זה החידוש שלו. ההיקף הוא בדיוק מסיבי מאוד. הוא, כמו שאנחנו יודעים, הוא הראשון בהיסטוריה כנראה שפירש את הרמב״ם, משנה, גמרא, תנ״ך וטניה, של מי שצריך. זה הראשון בהיסטוריה. ותלמוד, לא אמרתי. ותלמוד, שכחת. משהו קטן כזה, פרט שולי. כן, קטן, חמוד וזה. לא, זה לא, זה הכי... הרובד, הרוחב של הדברים, זה דבר שמדהים. הוא עושה... הוא מדבר על חינוך, הוא מדבר על אומנות, הוא מדבר על מדע בדיוני, אפילו יש... כנראה שני רומנים אולי אפילו. זה דבר מדהים, הבדם באמת כתב הכל דבר. אבל בעיקר היה שני דברים שהם היו מאוד משמעותיים. א', הוא לא איבד מעולם את הסקרנות שלו. גם בגיל מאוד מבוגר, שתיאלתי אותו עד הסטרוק שלו, עד השבץ, גם היה סקרן, הוא שאל שאלות, הוא ניסה, הוא חיפש, הוא בירר, הוא... זה היה דבר מדהים. ורש נימד, כן, הרעיון הזה שהעולם הוא דבר חשוב לציבור, בדיוק לאדם שנראה דתי או נראה מאוד דתי,
לחשוב על זה שהעולם המלואו הוא דבר חשוב, דבר שצריך להשתמש בו. שהעולם כולו, על כל המופעים כל שבו. כלומר, אתה אומר על מדע בדיוני. מדע בדיוני, מדע, אומנות, טבע. הנה הולכים בבית, אנחנו גרים, גרים במושבה הגרמנית, והולכים לעיר העתיקה לשבת, לבית כנסת. בדרך היה עוצר והיה מסתכל על סינמטק. מצאה שמרת, רואים, יש שם שני דקלים, יש אגדה שזה, שזה, הדקלים האלו מסמלים את פתחו של גיהנום, גיא בן הינום, לחלק מהקונלטציות. אבל הוא דבר, הוא היה עובר פרח פרח, עץ עץ, אומר, אתם רואים את זה, זה צפצפה מצויה, וזה זית, אומר על הכל. אוהב בעלי חיים. זה דברים שהם בדרך כלל לא מהסטנדרט שלנו, של מחשבה אדם, נכון, רבנים. נכון, אנחנו רגילים להכניס כל בן אדם לקופסה שלו, והרב שטיינזץ לא נכנס לשום קופסה, אלא אם כן היא הייתה באמת בצורת איזה, זה היה צריך להיות קופסה מאוד מאוד מיוחדת. רב מימדית. אני חושבת שגם באופי שלו, שהוא שילב גם הומור וכלילות כזאת, וגם רצינות תהומית, ממש באותו רגע והעמקה. כן, כן, ללא ספק, ללא ספק. אז זה הייחוד שלו, גם הוא באמת ניסה לדבר עם אנשים בגובה העיניים שלהם, ולא שלו. אני חושב שהוא הבין מאוד מהר שהוא שמה, ורוב האנשים לא שמה. הוא צריך לדבר איתם כמו שהם יבינו, ולא כמו שהוא היה רוצה להבין, וכאלו דברים. כן, באמת, זה באמת, אני חושב שזה מאוד מרשים. כן. אני יכולה לשאול אותך שאלה אישית, אני לא יודעת אם היא אישית מדי, אבל אם עכשיו הוא שומע אותך, מה אתה אומר לו? מה אני אומר לו? כן. אנחנו רק בתחילת הדרך. צעד אחד קדימה, כל יום, כל היום. ברור, אין שום, כאילו, הוא השאיר עולם ומלואו, הוא עשה דבר עולם מלא, אני אמרתי לאנשים במשך כל הזמן הזה של התקופה, זה מאוד עצוב, זה מאוד כואב. אבל באמת, אתה מסתכל על מה שהבדם עשה בחיים, ואתה מרגיש, יש עולם מלא, עולם שלם, והוא השאיר לנו, לילדים, עבודה. לתלמדים, המון עבודה. אנחנו כמובן מוצאים כל הזמן חומרים חדשים, כל מיני אנשים שבאו מה, לא יודע מאיפה, מכל מיני מקומות הזויים, מצאנו את זה, ויש כתבה כזאת, עשינו עכשיו בדיקה, והוא, יש לנו למעלה מ-700, 700 רעיונות שלו. וואו. כאילו, זה לא יאומן. זה פשוט, אז אני חושב שבזה הוא היה מאוד שמח. בעיקר היה רוצה שנעשה את זה כמו שצריך. גם יפה. מה זה אומר כמו שצריך אצל אבא שלך? אחד הדברים שמרשו שכמה שיותר קרוב לשלמות, וכמה שיותר נוח וקרוב לאנשים שאמורים לקרוא את זה. איך כמה שיותר קרוב לשלמות? בהיקף כזה, איך אפשר גם לשמור? כלומר, הייתי אומרת, אוקיי, נעשה 80% ונעשה הרבה, אבל לעשות 100% והרבה זה... לא יודע, 100%, בואו נתפשר על 92. בעיקר זה מדובר על, למשל, אנחנו עושים, הוא עושה את הגמרא הראשונה. אנשים חשבו שזה איזושהי קונספירציה להילחם בצורת הדף. לא, לא היה מקום בדף. טכנולוגיה של העיצוב של היום, עם אינדיזיין וכאלו מוצרים, לא הייתה. לכן הוא היה חייב לחלק את הדף לשתיים, והמטרה הייתה, ושהקורא יוכל ליהנות מהקריאה של זה. לכן התמונות, ולכן, בעיקר באנגלית, זה התמונות גם בצבע, וממש כמה שיותר נגיש, כמה שיותר טוב. מני אבן ישראל שטיינזץ, תודה רבה שהיית איתנו, וחלקת איתנו כמה דקות על הרב הדין שטיינזץ, זכר צדיק לברכה, תודה רבה. שמחה, תודה רבה. תודה גם לכם שהייתם איתנו, מחר נהיה כאן שוב ב-8, מיד אחרינו הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.